אז אני, יש פה ברכות לעילוי נשמת ראם בן יצחק ואורית, וגם השיעור יהיה לעילוי נשמת ראם בן יצחק ואורית. אז הרבי כותב היום ביום יום שכל איש בישראל, לא משנה מי שיהיה, הוא לא חייב להיות בהגדרה של שליח, כל איש מישראל צריך לדעת, עליו לדעת, כי הוא שליח של אדון כל. הקדוש ברוך הוא שלח אותו לעולם הזה, הוא נולד פה, הוא הגיע למקום מסוים, הוא בא בשליחות של הקדוש ברוך הוא. למען הביא לפועל, בכל מקום שהוא, רצונו יתברך והכוונה של בריאת העולם. מה הרצון של הקדוש ברוך הוא והכוונה בבריאת העולם? שהם להאיר את העולם באור התורה ועבודה, והוא על, איך אתה עושה את זה? הוא על ידי קיום מצוות מעשיות, בעצם זה שאתה עושה מצוות, והשראת מידות טובות. זה לא רק מספיק לעשות מצוות, אלא צריך לעשות אותן מצוות עם רגש. לכן כתוב שיפה שעה תשובה בתורה ומעשים טובים בעולם הזה. מה זה מעשים טובים? אז האדמו"ר הזקן היה מוסיף לזה מעשים טובים ומהירים. כשאתה מכניס למצוות, לקיום המצוות שלך, גם כן את האור האלוקי שיש בך. ואתה לא מחפש מה שהשם ייתן. כן, זה כבר עוד דברים. אבל להפך, במקור של הדבר הזה, של הקטע הזה, הרבי הקודם, משם הרבי לקח את זה, הרבי הקודם דיבר שיחה של השגחה פרטית אצל אברהם אבינו. ואברהם אבינו מביא שם, המדרשים אומרים שאברהם אבינו, על זה שהוא נלחם על להפיץ את הקדוש ברוך הוא בעולם, אז היה לו אפילו מצבים שהוא היה בבית סוהר 10 שנים. נמרוד הכנסו לבית סוהר 10 שנים על ה... על העבודה שלו, של להפיץ יהדות בעולם. אבל אברהם לא התייאש מזה, ממשיך וחיפש איך שעוזרים לאדם נוסף, איך הוא יכול להגיע למצב שידע שיש בורא עולם לעולם. בספר, בדיוק, באדר ב' של היום יום, הרבי כותב, כשהולכים ברחוב, צריכים לחשוב דברי תורה, במחשבה או בדיבור. כי לא תמיד אתה יכול להגיד דברי תורה, יש מקומות שאי אפשר להגיד בהם דברי תורה, אז לפחות לחשוב, הכל תלוי אם מותר על פי דין לדבר שם דברי תורה. אבל כשהולכים ואין עוסקים בדברי תורה, אז אומרת לו האבן שעליה הוא דורך, גולם, מה אינך דורך עליי? מה פתאום, איזה זכות, מי היית חשוב ממה? מי אור שאתה היית חשוב ממני? למה אתה דורך עליי? מה אין לך דורך עליי? כמה אתה חושב חשוב ממני? אבל אם אתה עושה את השליחות של הקדוש ברוך הוא, יש חשיבות, אבל אם לא... זה בקיצור ביום יום. בספר המצוות לומדים היום עדיין על מצווה של עבדים, אבל אתמול, דבר ראשון, לומדים היום את המצווה הקוף צדיק וב. שזה הציווי שכבר עבד צריך לעבוד 6 שנים. אז כשמשחררים את העבד אחרי 6 שנים, הציווי שנצווינו להעניק לעבד עברי ולעזור לו בצאתו לחופשי, ולא יצא בידיים ריקות. וזה מה שכתוב בתורה, הענק תעניק לו מצונך, מגרונך, מעקבך, כאשר אשר ברכה השם לוקחה תיתן לו. והפרטים של הדבר הזה כתובים בפרק ראשון שהם מסכת קידושין. אחרי זה לומדים גם את המצווה הרי שלמד ג' שזה הלב, שלא רק שאתה צריך, זה המצווה תעשה, יש מצווה לא תעשה. שאסור לך לתת למצב שלא תיתן לו את זה. אסור לתת לשחרר את העבד עברי בלי, בידיים ריקות. אחרי 6 שנים, אלא בהכרח תעניק לו דבר מרכושך. והוא אמרו איתה לה, לא תלכנו חופשי ממך, ולא תלכנו ריקם.
וגם זה, הפרטים שזה כתובים במסכת קידושין. אחרי זה לומדים גם את המצווה הרי של המדלד, שזה הציווי שיש עבד עברי ויש עמה עברייה. בעמה עברייה, הרעיון של עמה עברייה זה בעצם שבן אדם כאילו הביא אותה לידי נישואין, או לא רק במערכת עבד עברי אמרנו זה שיקום. אצל עמה עברייה זה שהבחורה המסכנה צריך לדאוג לה לשידוך, להקים בית. אז זה קונים את העבד, את העמה עברייה, אז או שהוא התחתן איתה, או שהבן שלו התחתן איתה. ולכן כתוב, כי האבא לא מסכים, זה הרבה פרטים בזה. וכבר הפרטים שזה עוד פעם גם מסכת קדושין. ושם נדברים דינים של עמה עברייה בשלמות. בפסוק כתוב, אם שלוש אלה לא יעשה לה, זאת אומרת, אם לא ייתן לה את מה שאישה יהודיה צריכה שתהיה לה, שזה הערה קשוטה ועונתה, אז, ואם לא יעד, ידן לבנו, אז הוא צריך לפדות אותה, צריך לשחרר אותה. כן, כן, בדיוק. ואחרי זה לומדים גם את המצווה של רי שלמד ג' לציווי שנצוונו ליסה מהעברייה. שבאמת, וזהו מצוות ייעוד. שהוא מיד, הוא לכתחילה, כל העניין הזה של עמה עברייה זה כדי שיהיה לה את העניין. מה זה עמה עברייה? לא, עמה זה ילדה. לא, לא. אשר לא ידענה ואפדה. ודה, אומר הרמב״ם, שדין עבד עברי ודין עמה עברייה אינם נוהגים אלא בזמן שהיובל נוהג. היום אנחנו לא שומרים את היובל, אנחנו שומרים רק שמיטה. אבל רק כשהיובל נוהג, אז יש הדבר הזה. והמצווה האחרונה שלומדים היום, זה המצווה הריש סמך חלף, שהתורה יזהר אותנו שהעמה העברייה, אתה לא יכול, אם לא בא לך, אתה לא רוצה להתחתן איתה, או שאתה לא רוצה שהבן שלך יתחתן איתה, אז אתה לא יכול למכור אותה למישהו אחר. אתה צריך לשחרר אותה. זה המצוות שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה, אנחנו מגיעים לקטע מאוד... כן, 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 כן. אחרי שבע שנים. לא, לא, לא קשור לשבע שנים. לא. ביכולת שלה, שיכולה... אבל זה כבר נושאים פרטיים שצריך ללמוד עליהם. אוקיי, שיר של יום השלישי, שזה מחשב בקטע של התפילה, אז אחרי שלמדנו שכל השיר של יום זה בעצם על דיינים, והקדוש ברוך הוא אומר לנו שהוא נמצא איתנו בדין, אלוקים נמצא בקרב אלוהים משפוט, אלוקים נמצא בדת אל, והקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו שלא נעשה, לא תשא פני רשעים בשפט... צריך לשפוט בצורה הנכונה כמו שלמדנו עד עכשיו, ואלה שלא, אז בחשיכה יעלכו. אומרת הפסוק הלאה, אני אמרתי, הקדוש ברוך אומר, אני אמרתי אלוהים אתם. מה פתאום נתתי לכם בכלל את הזכות הזו שתהיה שופט? מי אתה שתהיה שופט? זה בעצם בגלל שאתה כמו אלוהים, שאתה אין לך, אתה תזיה את זה בצדק, תלך בצורה של... אבל... ובני עליון כולכם, אתם כמו מלאכים שתשפרו בצדק. אבל לכן אתם כאדם תמותון, כאחד עשרים תיפולו. בעצם בגלל שאתם חטאתם ואתם לא מסתכלים בצורה הנכונה על המשפט, הקדוש ברוך הוא רוצה הקדוש ברוך הוא יכול לשפוט לבד, הוא לא צריך אף אחד. למה הוא רוצה שבני אדם ישפטו? כדי שבני אדם יהיה להם את היכולת לחפש את החסד שבדבר, לחפש את ההצדקה של העניין. רבי עקיבא אומר במסכת סוטה,
שבית דין, שהיו פוסקים פעם ב-70 שנה, גרסה אחת, מוות על בן אדם, היו קוראים לה בית דין קטלנית. ורבי עקב אומר שאצלו בבית דין שלו, אף פעם לא היה כזה, הוא תמיד היה מחפש את הדרך איך להציל את הבן אדם, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אל תסתכל לה בחיובי, בשלילה. אבל יש אנשים שמסתכלים על זה, מגיע לו וצריך, אז זה, הקדוש ברוך הוא אומר, אז גם אתם בני תמותה, אתם גם כן כאלה. אבל אם הייתם כמו האדם הראשון לפני החטא, ככה מסבירה הגמרא, אז הייתם כאלה שלא מסתכלים על מוות. לא הייתם מנישים אותם במוות, להפך, שבן אדם יקשים את המטרות שלו בחיים. הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לעולם עם מטרות, איך שלמדנו בקטע של היום-יום, כדי שנכניס בו תורה ושנעשה בו מצוות, נעיר את העולם, נמלא את העולם בתורה ומצוות, וכשנעשה את זה, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו שנזכה לגאולה מיד.